זהירות, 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 זהירות על הבייבי. זהירות על הנותן. ביבי אותן. ביבי סאנס. בייבי's hands, נכון, ידיים. איזה ידיים קטנות. זהירות, בעדינות. ביבי סאנס. כן, ביבי סאנס. כן, אתה נותן לו יד. עיניים. כן, לא לגעת בעיניים, נכון, לא לגעת בעיניים. נכון, עיניים. לא לגעת. לא לגעת, לא לגעת מתוקי, לא לגעת. אתה יכול לגעת ביד, אתה יכול לתת לו יד. ביבי אותן.